הנה מתחילים את החורף, משיב הרוח ומוריד הגשם. אז אנחנו למעשה התחלנו לומר משיב הרוח ומוריד הגשם, מתי? בשמיני עצרת, כמו שהמשנה אומרת. משנה במסכת תענית אומרת, שמתחיל מזכירים גבורות גשמים בשמיני עצרת. תודה רבה, ברוך אתה אדוני, מלך העולם של הכל יהיה בדורו. יש דבר שנקרא מזכירים גבורות גשמים, ויש מה שנקרא שואלים את הגשמים. מזכירים גבורות גשמים זה משמיני עצרת. מה זה נקרא מזכירים גבורות גשמים? מה זה, כאילו פתחתם סאונה ביהוד? מה נהיה? מה זה מזכירים גבורות גשמים? אני מזכיר את הגבורה של הקדוש ברוך הוא שהוא מוריד גשם. משיב ברוך הוא מוריד הגשם. זה רק הזכרה, אני לא שואל עדיין, אני לא מבקש. אני מזכיר שהשם יתברך הוא משיב הרוח ומוריד הגשם. זה מתחילים לומר בשמיני עצרת. אבל לבקש את הגשמים, לשאול את הגשמים, זה רק בזין ומר חשוון. למה זה? למה אני לא מבקש גשם עד אז? כבר אומרת מסכת בבא מציעא. האחרון שבארץ ישראל היה מגיע עד נער פרט, כמה זמן היה לוקח, לא בדיוק הזמן הזה, משמיני עצרת הזין במה חשבן. אם נבקש גשם, זה לא כמו היום, יש מכוניות, יש כמה חמורים, סוסים, גמלים, האדם עולה לרגל, יחזור הביתה, יתפוס אותו גשם, סכן עם החמור, עם הסוס, בתוך הבוט, צריך לחזור הביתה. אז איך נבקש גשם? לא מבקשים גשם עד זין במה חשבן, עד שהאחרון הגיע הביתה. אבל להזכיר כבוד, כשאני, כיוון שכבר הגיע זמן הגשם, מזכירים שהקדוש ברוך הוא משיב הרוח ומוריד הגשם. איך אומרים? שאנשים אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם, טעות. מה זה משיב? משיב זה מחזיר. מה הוא מחזיר את הרוח ומוריד את הגשם? משיב הרוח, שין, קדושה. משיב הרוח, צריך לכל הזמן לשין, ומוריד הגשם. למה? הרוח נושבת. ולא הרוח שבת, נושבת. אז למה אתה אומר משיב? צריך לומר מנשיב. במקום נון, שמו לנו בפנים, דגש בשין, משיב הרוח ומוריד הגשם. מי שאומר משיב, מה זה משיב? מחזיר, זה טעות. לכן, משיב הרוח ומוריד הגשם. כמו, ישב רוחו, יזלו מים. ישב, שם צריך פעמיים. בתוך הפסוקת הזברה בבוקר. ישב רוחו, יזלו מים. לא יזלו. מה זה יזלו? יש אנשים, ישב רוחו, יזלו מים. ישב לא נכון והיזלו לא נכון. ישב, יחזיר, ינשב. ישב רוחו, יזלו מים, ינזלו מים. היה צריך להיות כתוב ינזלו. במקום נון שמו לך בזין דגש, יזלו מים. זה טעויות נוראויות, אנשים לא שמים לב. למשל, שבת האחרונה, קראנו פרשת בראשית. כן? אז קראו ורבו ומלאו את הארץ וכבשוה בימים. אחד אמר בימים. בימים? איזה ימים? יום ראשון, שני או שלישי? זה ימים. ימים בלי דגש במם, זה ימים. ימים זה ים, הרבה ים, ימים, כן? אותו דבר תראו פרשת שבוע הזאת, פרשת נוח, תראו אנשים קוראים ו-300 אמה אורך התיבה. אמה? אמה? אה? אמה. מה זה אמה? אמה זה שפחה, אמה זה מידה. שימו לב, 300 אמה, שמו שם 300 שפחות. מה אמרת? 300 אמה אורך התיבה. צריך לשים לב, זה דברים שמשנים משמעות מקצה עד הקצה השני. אדם צריך לדעת להגיד את הדברים בצורה נכונה. הדקדוק הוא מאוד מאוד חשוב ומשנה משמעות ממש. לכן ישב רוחו, כן, משיב הרוח ומוריד הגשם. עכשיו נדבר על זה. אז אנחנו אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם. מי שטעה ואמר מוריד הטל, לא חוזר. למה? כי אם היה אומר בחר בקיץ משיב הרוח, הייתי אומר לו תחזור. למה? כיוון שאתה עשית פה כללה בקיץ, כשגשם בקיץ זה כללה. לכן אומרים לו תחזור. בחורף אמר מוריד הטל, בסדר, הזכרת מים. אמרת מוריד הטל. נכון שהגמרא אומרת שכל מי שבא להזכיר בטל וברוחות לא מזכיר, ואם בא להזכיר מזכיר,
אבל אז ממעלה, מה זה נותן? הרמב״ם כתב את זה. בא מרן הכסף משנה, מרן הבית יוסף, כסף משנה שם על המקום, ראיתי את זה, פלא פלאות, הוא כותב, מה זה נותן? הרי הוא לא אמר, משיב הרוח ומוריד הגשם, אז למה הוא לא חוזר? כי הוא לא אמר. הרי אנחנו הספרדים, וגם עוד מבני אשכנז, כבר למדו את זה הרבה מאיתנו, הם גם אומרים, מוריד הטל בקיץ. יש בני אשכנז כאלה שבקיץ לא אומרים כלום. לא אומרים מוריד הטל. אתה גיבור על מה שהם חיימתים יותר להושיע, חיימתים חיימתים רבי סוף. כלום, קיץ לא אומרים כלום. הם בבעיה. אצלם, מי שבחורף יתעב וימשיך ככה, חייב לחזור. למה לא הזכרת כלום? אצלנו, בשביל זה אנחנו אומרים את המוריד הטל. למה? כדי שלא צריך לחזור. גם אם טעית, הזכרת הטל. אומר מרן הכסף מי שאתה יודע למה? כי עצם העובדה שהזכרת שהקדוש ברוך הוא מביא לעולם מים לברכה שזה הטל, הכל טוב. לכן לא חוזר. לכן מי שאמר מוריד הטל, לא חוזר. עכשיו, אבל, מה אם ברך עלינו? ברך עלינו, מי שאומר בקיץ, מחזירים אותו. ועכשיו אנחנו לא אומרים ברך עלינו, למה? כיוון, עכשיו לא אומרים ברך עלינו, עכשיו ברכנו עדיין. עד זין במחשבן. למה? מכיוון שברך עלינו בקיץ, זה כללה, זה גשם. אז עכשיו, אז אנחנו צריכים לדעת שאני בחורף צריך להזכיר גשם, אני צריך לבקש, ותן, תן ומטר. ברך עלינו זה ברכת הפרנסה. ברכת השנים זה ברכת הפרנסה. ברך אנשים הקודם שכל המעשה ידנו, שנתות אלי רצון ברכון דבר, שם זה הברכה, אחר כך אני אומר, ותן, תן ומטר ובכל כל פני האדמה. זה הבקשה, זה השאלת גשמים, אני מבקש, ותן, תן ומטר לברכה. אצל האשכנזים, הנוסח כל השנה זה ברכנו, כל השנה ברכנו, בקיץ הם אומרים, ותן טל, ובחורף, ותן טל ומטר לברכה. טעית עכשיו, היית צריך לחזור או לא היה צריך לחזור, שמעתם? הוא היה בטוח שזה עסקת חבילה, פקיג' דיל. התחלת את זה, זה ביחד עם זה הולך. הוא לא ידע. מה הדין שלו אם מישהו היה אומר לו לא, לא נכון. והיה צריך לחזור או לא, כותב מרן הרב עובדיה, אף על פי שבקיץ חוזר, פה לא חוזר. למה? כיוון שעכשיו תכלס זה כן זמן גשמים. זה לא כללה. עכשיו זה זמן גשם, רק עולה רגלים, עולה רגלים, עולה רגלים, אין היום. אין כלום. לכן ממילא מי שעכשיו טעה בטעות אמר ברך עלינו, לא מחזירים אותו. נכון שבמורים משיב הרוח מוריד הגשם לא חוזר, אבל כל עוד לא חתם, לא חתם, ברוך אתה השם, מחיי האמיתים, מתקן. אתה גיבור לעולם אשר חיים אותם אתם להושיע, שיב הרוח מוריד הגשם, תתקן. כל עוד לא אמר ברוך אתה השם, אמר ברוך אתה, תחזור, אמרת השם, די, תמשיך הלאה. חיה אמיתית ותמשיך הלאה, הכל בסדר. וברך עלינו, זה כבר עניין אחר. שמה, אם שכח ולא אמר ברך עלינו, שם כבר צריך לחזור. לאן צריך לחזור? איך צריך לחזור? בנדר נדבר בזה בשבוע הבא. למה, רגע, יום רביעי יהיה לנו א', יום רביעי יהיה לנו א', זאת אומרת שביום שלישי, ביום שני הבא בלילה, אנחנו כבר מתחילים לומר ברך עלינו. שבוע הבא יום שני בלילה, יום שלישי זה כבר זין. נכון? אז מתחיל לומר ברך עלינו. מתחיל לומר ברך עלינו. מי ששכח לומר ברך עלינו, חוזר. כבר הגיע הזמן לבקש את הגשמים. לא שאל, צריך לחזור. לאן חוזר? כל עוד לא חתם, אמר ברוך אתה. יגיד. אמר ברוך אתה, השם יסיים, ילמדני חוקיך, ויחזור. סיים, יברך השנים, נגמר. שם יאמר, אחרי בין תקע בשופר גדול לבין מברך השנים, יאמר, ותן, תן ומתן לברכה, תקע בשופר גדול לחירותינו. אמר כבר תקע בשופר גדול לחירותינו, המשיך הלאה. יגיע לאן? לשומע התפילה. שומע התפילה יאמר, ותן, תן ומתן לברכה כל פני האדמה, כי אתה שומע התפילה את כל פה, ברוך אתה השם שומע התפילה. סיים גם שומע התפילה, גם שם שכח, זה צריך ללכת לרופא דחוף, או שיפסיק לאכול זיתים. אחד משניים, יותר מדי שוכח, או שהוא אוכל כנראה עם מאכל שנגס ממנו העכבר. זה גם מביא לידי שכחה. אז אומר, מה יעשה? יאמר שמה, אחרי שומע התפילה, לפני שמתחיל רצה, יאמר, ותן תן ומתן לברכה. התחיל רצה, חוזר לברך עלינו. חוזר לברך עלינו וממשיך משם והלאה. רבותיי צריכים לדעת. אני מקווה שאין כאלה שעושים את השטות הזאת. לא חוזר לברך עלינו ואז ממשיך ברצה, אין דבר כזה. הגמרא במסכת ברכות אומרת, אחד שטעה, תמיד מקום שחוזר, ממשיך משם עוד פעם והלאה. אבל כבר אמרתי, תקע בשופר, אמרתי לפני כן, הגעתי, לא מעניין. אין דבר כזה בתפילה לחזור, ועוד פעם למפרע לחזור, אין דבר כזה. אתה ממשיך משם, והלאה חזרה עוד פעם. עקר רגליו, כל עוד לא עקר רגליו, אמר המודים, אמר טוב שמחל חנה אל הודות, אמר שים שלום, אמר ברוך אתה השם, ברכת המועצה לשלום, אמן! יהיו לרצון מרעפים בגלל בפניך השם צריך לגרוע לי, עדיין חוזר
לברך עלינו. אמרת, היו לרצון השני אחרי אלוהי נצור, שזה נקרא עקר רגליו, חוזר לתחילת התפילה. צריך מאוד לשים לב, לא להתבלבל, כדי שלא יגרום לעצמנו ברכות לבטלה. ואז בעזרת השם יתברך ודאי, בורא עולם יזכה אותנו בגשמי רצון, בברך עלינו דבר, נזכה בעזרת השם לשפע, פרנסה, לכל עם ישראל, בעזרת השם יתברך, תוך בריאות ונחת, אמן כן יהי רצון.